אזרחי ישראל, צה"ל סיכל את המפקד הבכיר של הג'יהאד האיסלאמי ברצועת עזה, בהא אבו אל-עטא. בשנה האחרונה רב המחבלים הזה היה מחולל הטרור הראשי מן הרצועה. הוא יזם, תכנן וביצע פיגועים רבים. הוא ירה מאות רקטות לעבר יישובי העוטף שסבלם לא נעלם מעינינו. הוא היה בעיצומו של תכנון פיגועים נוספים גם בימים אלה. הוא היה פצצה מתקתקת. הפעולה לסיכולו הומלצה על ידי הרמטכ"ל, ראש השב"כ וראשי גופי הביטחון. היא נדונה בקבינט בשורה של דיונים מעמיקים במשך החודשים האחרונים. ההחלטה הסופית לפעול בדרך זו אושרה בקבינט פה אחד לפני עשרה ימים, והקבינט הסמיך אותי להורות על ביצועה במועד שיוצע על ידי צה"ל והשב"כ. צה"ל והשב"כ אכן זיהו מועד. הם זיהו חלון הזדמנויות ייחודי לבצע את הפעולה בתנאים מיטביים, עם מקסימום סיכויי הצלחה ומינימום פגיעה בבלתי מעורבים. לאור זאת החלטתי לקבל את המלצתם המשותפת ואישרתי את ביצוע הפעולה. אני מברך את צה"ל והשב"כ, אני מבקש גם לברך במיוחד, בנוסף, את חיל האוויר ואת אמ"ן על הפעולה המוצלחת והמדויקת. הנחת היסוד של כל הטרוריסטים זהה. הם חושבים שהם יכולים לפגוע באזרחים ובאותה העת להסתתר מאחורי אזרחים. אבל הוכחנו שניתן לפגוע במרצחים במינימום נזק לחפים מפשע. כל מי שחושב שאפשר לפגוע באזרחינו ולחמוק מידנו הארוכה, טועה. הוכחנו שאנחנו יכולים לפגוע בדיוק כירורגי בכל מקום שבו יסתתרו המחבלים. מי שיפגע בנו, אנחנו נפגע בו. אזרחי ישראל, אני מבקש מכם להישמע בקפדנות להוראות פיקוד העורף. ההוראות הללו מצילות חיים. אל תיקחו סיכונים מיותרים. כל מה שצריך לעשות זה פשוט למלא אחר ההוראות האלה. יש לנו כבר ניסיון עשיר בעניין, והדבר הזה חשוב לביטחון של כל אחד ואחד מכם, ושל בני משפחותיכם. ואני מבקש גם להבהיר, ישראל אינה מעוניינת בהסלמה, אבל נעשה כל מה שיידרש כדי להגן על עצמנו. ואני אומר מראש, זה יכול לקחת זמן. דרוש אורך רוח, דרוש קור רוח. צריך לאפשר לצה"ל לעשות את העבודה.